Вот и кушаться. Вот сачни. Закрутим
פיפוקה פצ'יצ'קה, אוקיי? בואו תנסו ככה לעשות, אוקיי? כדי לא לבלבל אתכם. אוקיי, ועכשיו... פרח לבן, פרח לבן, למה אתה עצוב? וואו, כי אף אחד לא גר אצלי. חיפושית, בואו נעשה חיפושית. חיפושית. פרפר, בואו נעשה פרפר. דבורה. זו, עוקצת. וגם יונק הדבש. בואו אני שפעם אגיד גם ברוסית. בוז'ה קרובקה. בארצ'קה. צ'ולקה. הפרח לבן יהיה צבעוני ושמח. עכשיו, סס קזל, מה בודם עם סתבוי? בילוס וטוצ'ק סקזל, יא אוצ'ן רד, יא נסתל אוצ'ן קרסיבי, יא רזנוצוויאדני. מי יכול ככה להשאיר יותר זמן? זה גם כמו משחק, להשאיר ככה יותר זמן ולעצום את העיניים. כתוב משהו גדול כדג'רז'אצי זקרית גלזה. ואגב, זה גוף בריא לגוף, ספינטס נפרימאיה. אוקיי, ועכשיו אני אנגן לכם בפנטה, מתי שאני מנגנת, אתם יכולים לעצום את העיניים ולהחזיק במעמד. בפרח, מיוחד הפרח, פגשת כדי אגרה עם הפנטה, מבמושת סזקרית גלזה, נמצאת זרושקי סביטוצ'ק. היא סזקרית גלזקי, היא פקטאית סביטק דולגו ג'רז'אצה. זה מנגינה שאני המצאתי. это произведение я מעמד ולא נפל, כל הכבוד, כתוב, תגג'ג'ל זה עוד שדולגה מלצה. עכשיו, אני נעשה להתראות, נגיד להתראות. שס מסקאז'ם פקה. שלי. זה שירי שלי מיוזיק, מי שרוצה שאני אעשה לו בפרטי, בסקייפ, שיכתוב לי. מאחלת לכולם יום מקסים, יא ג'ולאי, всем хороший день.
Мой инстаграм называется Shirelle Shelly Music. Кто хочет, я могу ему... может мне лично написать, кто хочет, чтобы я ему лично сделала йога для детей. Сейчас אתם יכולים לנוח ולעצום את העיניים. Вы можете отдохнуть и закрыть.